טוב, אז יש לנו נושא, נראה לי שהוא לוהט, הוא משך הרבה תגובות. הנושא הזה של ההבדל, אם יש ומהו, בין זימון מציאות לבין תפילה. ואולי רגע בכלל לפני שאני אגיד על זה ככה כמה מילים, אם יש לכן משהו שהכותרת הזאת היא חוללה, והייתן רוצות להביא, אז אני ככה אשמח לשמוע. כן, זה מעניין בעיניי שזה שני דברים שכשאני חושבת עליהם, אני מגיעה למסקנה שהם פחות או יותר אותו דבר בשבילי. Mm, אבל כשאני רק שומעת את המילה, זה מפעיל מקומות אחרים בגוף. mm, זה לא אותו דבר. mm. אבל זה באמת ברובד שהוא כנראה יותר עמוק ולא במיינד המודע לפחות. וואי, אני ממש שמחה שאמרת את זה, די עשית לי ספתח, כי בעצם זה, אני רוצה להציע פה היום בלימוד הזה, אני רוצה להציע שלא בהכרח יש הבדל בין זימון מציאות לתפילה, ואני רוצה להציע שכדאי שנעשה הבדל, כי זה בעצם שני ערוצים אחרים, שונים אחד מהשני, שמשלימים אחד את השני, ושכשאנחנו לא עושים את ההבדל, אנחנו בעצם מפספסים חלק מהאיכויות שיש בכל אחד מהערוצים האלה, אוקיי? אז יכול להיות באמת שאצל רובנו אנחנו לא נשים לב להבדל, או אם קיים הבדל, אבל יש הבדל. כמו שאמרת, זה עושה משהו אחר, כלומר, מאיפה אני מתחברת כשאני מדברת על זימון מציאות או כשאני מדברת על תפילה זה משהו אחר, ולפעמים זה מתבלבל ואני באה להתפלל ואני בעצם מזמנת מציאות, או אני באה לזמן מציאות ובעצם מתפללת, ואולי אני בכלל לא מודעת שאני רוצה לזמן מציאות ולא רק להתפלל, או או להתפלל ולא רק לזמן מציאות, וכבר נראה לי מתחילים להיות כל מיני פרפרים כאלה של ההבדלים בין שניהם. אה, טוב, להרגיש חופשי ככה להתפרץ או לכתוב גם בצ'אט אם רוצות ככה לשתף או להוסיף משהו. אז אני אגיד שקודם כל חשוב לי להניח פה שכשאני מדברת על תפילה, אני לא מדברת על תפילה כתובה או על תפילה דתית. ואז מתוך זה גם כמובן שאני לא עוסקת בתפילה בציבור או בתפילת יחיד, אני לא נכנסת לשם בכלל, אני מדברת על האיכות הזאת של תפילה. מאז שאני ילדה, אני ילדה מתפללת, זאת אומרת, אני זוכרת אותי מבקשת מאלוהים, כי אני זוכרת את זה באופן טבעי, בכל מיני רגעים, שמישהו חולה ואני ככה מרגישה שזה גדול ממני, ואני רוצה שיהיה משהו טוב, או בהצלחה במבחן, או משהו, בקשה שניסע לחו"ל. זה האיכות הזאת של תפילה שהיא טבעית, והיא לא קשורה דווקא לאיזושהי דת או משהו כזה. וזימון מציאות זה בעצם אותה איכות שאני חושבת שהיום היא ממש ידועה, פעם היא הייתה פחות, והיא רווחת, שזה בעצם היכולת שגם הולכת ומשתדרגת, ואנחנו לומדים אותה יותר ויותר, בעצם לעשות תכנות של התודעה שלנו, של ההכרה שלנו, של התת-הכרה, באופן שבו היא יכולה ליצור דברים בתוך המציאות, והדבר הזה שהתחיל בחוק המשיכה, The Law of Attraction, אי שם, ואחר כך הפך להיות כזה להמונים דרך הסרט הסוד והספר הסוד, אבל בעצם בשנים האחרונות גם מאוד מגובה במחקרים שממש מראים את ההשפעות של נוירונים במוח וכן הלאה, אני לא נכנסת לזה. וזה בעצם מה שאנחנו קוראים לו זימון מציאות או מניפסטינג, וגם יש שימוש באפירמציות. אני זורקת רגע כל מיני מושגים שקשורים לאותו עולם תוכן, שזה בעצם כל מיני משפטים שאני חוזרת עליהם, שהמטרה שלהם היא בעצם לשנות ולתכנת מחדש את התודעה שלי. אז זה ככה רק בשביל הבהירות בינינו, למה אני מתכוונת שאני אומרת זימון מציאות, ולמה אני מתכוונת שאני אומרת תפילה.
אני בעצם עושה גם וגם, כל השנים. בואו רגע נדבר רגע, בואו דווקא נתחיל רגע מלדבר על זימון מציאות. מה המטרה שלי? אוקיי? מה התכלית כשאני מזמנת מציאות או עושה תהליך של זימון מציאות? טוב, באמת חילקת את זימון מציאות לכמה דברים שונים, מהאפירמציה למניפיסטיישן, דברים שונים, אבל כשאני מזמנת לי מציאות, אז יש בי משהו שאומר, אחד, בדיוק המחקרים האלה, מאוד כזה מפה, ש... שאם אני אם אני רואה את עצמי במניפסטיישן לצורך העניין, אם אני רואה את עצמי עושה את הדבר, אז המוח שלי יותר אה, מודע ליכולת ויותר מאפשר לדבר לקרות כשהם מגיעים למצב הזה באופן ממשי. אה, וכשאני עושה משהו שיותר דומה לתפילה, אני אגב לא ממש בן אדם רגע, מתפלל רגע, כמו... לא, אנחנו עוד לא עוד לא בתפילה. שם. רק אוקיי, זה לא מה ההבדל, רק המטרה? הזימון מציאות. מה המטרה? מה התכלית של זימון המציאות? אני חושבת שבעיקר פשוט להכיר בעובדה שמציאות כזו קיימת, ולהנכיח אותה בתוכי. אוקיי, גם אם אני עוד לא בתוכה באופן ממשי, אז לזהות אותה כדבר קיים. שזה חלק מהטכניקה, והמטרה היא שיקרה מה שאני רוצה. ומה המטרה כשבן אדם מתפלל? שיקרה מה שאני רוצה. זאת אומרת, בגלל זה מבלבל אותנו, כי בשניהם, ותכף אני ככה טיפה רגע אתייחס יותר לתפילה, בשניהם אנחנו בעצם מונעים בדרך כלל מאותו מקום של איזשהו צורך, חוסר, בקשה, ורוצים בסופו של דבר שבסוף הפרוסס היא תתמלא והיא תקרה. ההבדל הוא שבזימון מציאות, למי אני פונה? האם אני פונה לאיזשהו כוח עליון? פונה אליו בבקשה? לא. אני בעצם אומרת, אוקיי, זאת המציאות, אני אפשט את זה, בסדר? אבל המציאות היא כמו לוח, היא כמו חומר ביד היוצר, וזה כרגע עד כה מה שנוצר, ועכשיו אני רוצה שייווצר משהו אחר, אני מבינה שיש לי אחריות מאוד גדולה על זה, חלק גדול מזה קורה בגלל, ואולי הכל, בגלל מה שמתרחש אצלי פה ומעבר, ואם אני אעשה בתוך זה את השינוי, השינוי יתגלגל אל תוך המציאות החומרית, ויקרה משהו אחר. זאת אומרת, אני לא באמת פונה לשום כוח עליון. אני עובדת בשיתוף פעולה עם אלמנטים שהם, אפשר לקרוא להם כוח עליון, פשוט כי הם לא רציונליים אולי, יכול להיות שגם זה כבר משתנה, זה כבר מתחיל להיות רציונלי, הרציונל שלנו מתפתח, הם לא פיזיים, הם לא, אבל, ואז זה כאילו מתחבר לנו לעבודה רוחנית ולכוח עליון, אבל בעצם הכל אני עושה בתוכי. והדבר הזה הוא תוצאה כפי שאני רואה את זה, כן, הוא תוצאה של ההתפתחות שלנו, האנושית. העובדה שזה הפך להיות נגיש ואפשרי ומדובר בקרב חלק גדול מהאוכלוסייה בעולם המערבי, אוקיי? בגלל שבעבר זה תמיד היה, אבל זה היה אצל יחידי סגולה, ופתאום זה משהו כזה שכאילו, אוקיי, אפשר לעשות אותו, עושים אותו. והדבר הזה הוא חלק מההתפתחות שלנו במובן הזה של ההתבגרות, שזה כבר לא ילדים קטנים, אבודים, שכל מה שהם יכולים זה לבקש ממשהו, אלא זה בעצם תודעות בוגרות יותר,
ההתבגרות שלנו, אם נקביל את זה רגע להתפתחות של אדם, היא הלקיחת אחריות, לא במובן של אשמה, במובן של פעולה, במובן של תשומת לב, איפה אני שמה את התשומת לב, האם אני שמה אותה בחוץ או אני שמה אותה בפנים, אני חוזרת אליי ומשנה או שאני מאשימה או מבקשת או צריכה, ועכשיו אחרי כל הספיץ' הזה, יכול להיות שאם היינו עוצרות פה, אז המסקנה יכולה להיות לא צריך להתפלל, לא צריך, להתפלל זה של פעם, היום מתבגרים, מבינים, גם יש לנו את עולם המדע שתומך לנו בזה, יש הרבה הרבה דברים יש לנו מורים שחוקרים את הדבר הזה ומביאים עוד ועוד טכניקות ועוד ועוד אינפורמציות, ואפשר לשכלל את זה ולשכלל את זה ולשכלל את זה, וזה מדהים, זה גם עובד. אפשר להגיד משהו? בטח. זה פתאום הפיל לי איזה אסימון כזה, שמשהו בתפילה שלי הוא קשור למקום של חוסר אונים. אני לא אמצא את עצמי אומרת, וואי, הלוואי שאם אני לא מרגישה קצת חסרת אונים. וזה בדיוק ההבדל בין האדם הבוגר שהאחריות לחייו היא בידיו, שיודע שהוא זה שמקבל את ההחלטות, לבין זה שבכל אחד מאיתנו חי איזה ילד שמרגיש לפעמים אין לי את הכוחות או את היכולות לשנות מצב מסוים, ואני חסרת אונים, ואני מהמם, צריכה את האימא הזאת, את מהמם, האבא הזה שיבוא ויטפל במצב ויעזור, מהמם. יושיע. זאת אומרת, אם הייתי לוקחת לך, או לי, או לנו, את האפשרות להתפלל, בעצם את אומרת, היה חסר לי איזשהו משאב מסוים, כי הבנתי נכון? כן, זו תחושת יתמות, אני חושבת. לא, אין אני למי אגיד משהו לפנות. שהוא לא כל כך פופולרי, אולי, את יודעת מה, אני לא יודעת, אבל אני חושבת שההתרחקות מהעולם הדתי של האנושות כולה, יחד, שקרה יחד במקביל להתפתחות המדע, לאט לאט זה קרה, לעולם האקסטטי, הטקסי, היא, היא השאירה אצל הרבה מאיתנו חוויית יתמות מסוימת. לא זה חלק מההתפתחות, ככה אני רואה את זה, כן? אבל יש פה יש פה משהו שרוצה, שצריך משהו, ואת אומרת, זה יושב על חוסר אונים, זה יושב על הילד, אולי, ואולי באמת זה חלק מהתנועה הזאתי, שהיא בסופו של דבר גם משפיעה ותשפיע על זימון המציאות. ופה הרגע אני רוצה לעצור ולהגיד למה בחרתי את הנושא הזה לדבר עכשיו. בעצם מה שאני עושה זה שאני עושה כל אמצע חודש עברי, אני עובדת הרבה עם החודשים העבריים בתפיסת עולם שלי ובהתפתחות, ואנחנו עכשיו באמצע חודש סיוון, וזה הנושא שבחרתי לדבר עליו, משתי סיבות. קודם כל כי סיוון זה חודש שהוא בעצם מבחינת המועדים, הוא אחרי מתן תורה, ויש בו את האלמנט הזה של הערוץ הזה שנפתח בין עולמות עליונים לעולמות תחתונים, לא רק ליחידי סגולה, כי בעצם הסיפור הזה שנודע בעולם, הוא קיים בכל המסורות, שהיה רגע מסוים שבו עם מסוים קיבל תורה, לא קרה לפני זה ולא קרה מאז, זה רק היה ליחידים. והסיפור הזה שזה ציבור ושזה עם, זה בעצם איזשהו קשר שהוא בלתי תלוי בדרך שאני עושה, בעמדה ההתפתחותית שלי, בהערה. כי מה זה עם? זה ציבור, זה מורכב מכל החלקים, מכל הרמות, מכל הגילאים. וזה איזשהו טוויסט מאוד חזק בעלילה האנושית, בכלל האפשרות הזאת, שבעצם קשר עם הבורא, עם האחד, הוא אפשרי לכל לכל מי שרוצה. אז זה דבר אחד. והדבר השני של חודש סיוון, שקשור גם למזל שלו, זה העניין הזה של השניות. מזל תאומים, ובכלל החוש של חודש סיוון זה חוש ההליכה. הדבר הזה של שתי רגליים, הדבר הזה של מציאת האיזון, הוא תמיד קשור בשני כוחות, שתי איכויות, שהן בדרך כלל הופכיות.
או שונות אחת מהשנייה, ודווקא ההליכה עם שתיהן היא מאפשרת יותר איזון, ואני רוצה להגיד שההליכה עם האלמנט של תפילה ועם האלמנט של זימון מציאות, כשכל אחד מהם עושים בו את הדבר שלו, ותכף נדבר על מה זה תפילה באמת במקומה, בעצם מאפשר לשלם לקרות ולתנועה שלנו בעולם גם ברמת התוצאות, ויותר מזה ובקשר לזה גם ברמת ה-well-being שלנו. אחד הדברים שאני רואה, גם חוויתי את זה על בשרי, וגם אני רואה את זה באנשים שאני עובדת איתם בקליניקה, שרובם מכירים ועובדים עם יצירת מציאות, וגם אני גם מלמדת כלים ודרכים, זה התסכול והקושי להתמודד עם חוסר הוודאות, ועם הרגעים שלא קורה מה ששמתי. כן, כי זה לא תמיד קורה, זה בסוף יקרה מזה, אבל זה לא תמיד אחד לאחד מה בדיוק שאנחנו חושבים ואיך שאנחנו חושבים שזה יקרה. ושם בעצם יש גם אלמנט רגשי ילדי של אכזבה, של חוסר אונים, של אולי חוויית דחייה. פתאום לשם נכנס הכוח העליון, כאילו מישהו לא נתן לי, מישהו לא סיפק, כאילו פתאום אנחנו שוכחים את מה שבאנו איתו כשבאנו לזמן מציאות, ואנחנו מאשימים או איזשהו כוח עליון, או מאשימים את עצמנו. מה לא בסדר אצלי, מה עוד לא סידרתי, ונכנסים לעבודה מאוד קשה, וברגע שזה נעשה עם עבודה קשה, מה שאנחנו כבר מזמנים בתוך המציאות שלנו זה עבודה קשה, מאמץ, בכוח. ואחת התפיסות שאני עובדת איתה הרבה מאוד שנים, זה העניין הזה שמימוש הוא לא כיבוש. זה ממש סלוגן שנחרט בראש. אם אני רוצה לממש דברים בתוך המציאות, ואני אעשה את זה באופן של כיבוש, בכוח, זה יכול לקרות, זה יכול לעבוד. מעבר לסיבוב, מתישהו אני אפגוש את ההדף של הדבר הזה בתוך החיים שלי. בעצם זה שהשתמשתי בכוח, ויש לנו כוח. והתסכול הזה והמצב הזה של החקירה והדרישה והמאמץ והחוסר אונים, באופן אוטומטי אצל רובנו יולידו תנועה של בכוח, ושם אנחנו מאבדים הרבה מהדרך וגם מהתוצאות האפשריות. וכדי לא להיות בכוח הזה, אני צריכה שיהיה לי משהו שאני יכולה לעבור אליו ברגעים שבהם איבדתי את הצלילות הזאת של המנהיגות, שאני יכולה להנהיג ממנה את המציאות שלי. שאיבדתי אולי כוח, שאולי על הרגש, שהוא לא נעים ולא קל להתמודד איתו, ואני צריכה מקום להניח את זה, וזה המקום של התפילה. במקורות היהודיים אומרים, מהי תפילה? זוהי תפילה, עבודה שבלב. זאת אומרת, תפילה היא הרבה פעמים נראית ומתורגמת ללבקש דברים, וזה כאילו התכלית שלה, אבל בעצם התכלית שלה היא הקשר. היא החוויה הזאת שיש לי קשר עם, ושיש לי לאן לפנות. אבל אם זה נשאר רק מהחוסר אונים, אז זאת תהיה רמת הקשר, והיא באמת רמת קשר מאוד ילדותית, של אני צריכה, למה לא נותנים לי, אם אני צריכה, תביאו לי. ובעצם מה שאני מציעה פה על ידי ההפרדה הזאת, זה להגיד, אוקיי, יכול להיות שמה שהניע אותי לערוץ הזה של התפילה, הוא חוסר. האם זה נשאר שם, או שיש לי אפשרות, אם אני מבינה את הערך ואת הכוח של תפילה בתוך החיים שלי, לצד זימון מציאות, ככוחות שעובדים ביחד, כאיכויות שעובדות ביחד, אז אני יכולה לקחת את התפילה הזאת ולהגיד, אוקיי, אני צריכה קשר שבו אני לא המנהיגה, שבו אני דווקא הקטנה. וזה יכול להתחבר לטוב, יש בי ילד ויש בי ילדה, אני לא אומרת זה בזלזול, זה יצא ככה, לא אתמוד. אבל אני רוצה להגיד, זה built in בהיותנו אנושיים.
כבני אנוש, יש לנו גם קטנות מסוימת. יש לנו קטנות מסוימת בתפיסה. אנחנו יכולים להרחיב אותה עוד ועוד ועוד ועוד, אבל יש לנו קטנות מסוימת, בעצם זה שאנחנו עשויים מחומר, אנחנו יכולים לשכלל אותו עוד ועוד, אבל בסוף אני הולכת לשירותים, כשאני צריכה, ואני צריכה לאכול, ואני צריכה לישון, ויש בזה משהו ביחס ל, לרוח, יש בזה משהו מאוד קטן, וחלק מהדבר הזה הוא גם האפקטים הרגשיים, והרגשות, וההורמוני, כל הדבר הזה. פה מערכת שלמה, שעם כמה שאני רוצה להיות המנהיגה שיוצרת ולהיות מתכנת, אני מתכנתת בן אדם. הלוואי וזה היה רק מחשב, והיום עם ה-AI אנחנו ממש יכולים להרגיש את ההבדל. אין שם, אין שם טינה, אין שם אכזבה, יש שם שירות קצה לקצה, אין עייפות החומר, לא צריך לאכול, לא צריך לישון, תמיד זמין. אם הייתי עכשיו באולם, הייתי אומרת, אוקיי, מי אין לו מחשבות כאלה של הלוואי והייתי יכולה להיות תמיד זמינה, תמיד בכוח, תמיד בכן, תמיד בבעד, תמיד בחיוך. ברור שכן, כולנו היינו מרימים את היד. כי יש לנו בתודעה שלנו היותר גבוהה, יש לנו את הידיעה שזה הדבר, אבל אנחנו בסופו של דבר בגוף. ואם לא ניתן לנו את המקום הזה שאנחנו יכולים להישען לתוכו, אנחנו נפעל בכוח ובמאבק והצטברו, ואני פוגשת את זה הרבה מאוד, וגם על זה אני חושבת שאם היה חדר גדול והייתי שואלת והיו מסכים לענות בכנות, והייתי שואלת כמה מכם באים לזמן מציאות דף חלק, בתמימות, באופטימיות מלאה, כמה באים עם האכזבה, עם זיכרונות העבר, עם הדברים שלא קרו, שלא קרו כמו שרציתי, שלא קרו בזמן שרציתי, לא איך שרציתי. רובנו נרים את היד. ו, ואז הדבר הזה נצבר, הוא לא מתנקה, אין לי איפה לנקות אותו. ופה אני מאוד אוהבת ללכת עם הרעיון הזה של רבי נחמן מברסלב, שהוא בעצם החסידות הביאה את הרעיון הזה של תפילה שהיא לא כתובה, שהיא לא בסידור, שהיא לא חלק מאיזשהו טקס, תחת הכותרת של התבודדות, שזה בעצם שיחה כנה, מפלטרת, של פילטור, של פורקן, של שיתוף, של כל החוויה שלי הפנימית, שזה ממש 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 כמו ללכת להתנקות, להתאר, להתחדש, שיכולה לאפשר לי לחזור לעמדת ההנהגה ולהוביל. אבל בשביל זה אני ממש צריכה להפריד בין שתי האיכויות האלה ולהגיד יש זמן שבו אני עכשיו בתכנות, אני עכשיו בזימון מציאות, אני עכשיו רואה את התמונה, אני רואה את הוידאו, אני מרגישה את ההרגשה, אני אומרת את המשפטים, ויש את הזמן שבו אני שמה ראש, שבו אני נשענת, שבו אני בוכה, שבו אני מקטרת, שבו אני פורקת. וכשיש את שני אלה ביחד, נוצר המקום הזה שהוא גם מאפשר חוויה יותר של well-being בתוך המציאות. יש פחות סבל, יש פחות עומס. האחריות היא יפה עד שהיא נהיית עול על הכתפיים, עד שהיא נהיית ספוגת אשמה. אז זה כבר לא אחריות, זה קורבנות, והדרך היא קצרה לקורבנות. וגם העניין הזה שאני, בסופו של דבר זה גם ישפיע, כן, גם ישפיע על זימון המציאות, בשניהם, וגם ישפיע על יצירת המציאות, כי המציאות שלנו שנוצרת, היא לא נוצרת רק ברגעים האלה שאני יוצרת מציאות, הרי היא נוצרת כל הזמן, ואם חלק גדול מהשיחה, או אפילו חלק בינוני מהשיחה הפנימית שלי, הוא חלק שהוא לא מרוצה, ושהוא בקושי, ושהוא בסבל, ושהוא בתסכול, ושהוא באכזבה,
וזאת השיחה, והיא מגיעה לפגיעה בערך ולספק וכן הלאה, זה מה שאני יוצרת בתוך המציאות. עכשיו יש שאלה שאמורה להישאל, אבל אני אתן רגע הפסקה, ואם היא לא תישאל, אז אני אשאל אותה ואני אענה עליה, כי חשוב להעביר את זה. אז אני רגע לוקחת רגע ולראות אם יש שאלות עד כאן. אפשר גם לכתוב לי. אני מרגישה שהשאלה המתבקשת זה כאילו מתי, איך בוחרים כזה. אבל יש לי עוד מחשבה שבעצם הכנסת את התפילה תחת הכותרת הזו של הרגעים, אני רוצה לקרוא להם של איזה חוסר אמונה כזה, של כאב, של צער, אבל מאוד התחבר לי גם במקביל דווקא מקומות של הודיה. אני שוב חוזרת לאנלוגיה הזו של ההורות, של להיות בלי כוח עליון בחיים, או בלי קשר עם כוח עליון, זה קצת כמו להיות ביתמות. ו, וכאילו יש איזה מהפך, אני חושבת, שמתרחש בקשר הזה, כשאת מתבגרת ממקום של אני צריכה ואת חייבת לי, ואימא שלי או אבא שלי, אתם חייבים לי את זה, לאיזה בגרות שאומרת, רגע, וואו, אתם כל כך הרבה נותנים לי, תודה על מה שאתם נותנים. מדהים. ומכאן כן, אפשר לבוא גם עם בקשות אולי, אבל תודה על מה שיש. וזה מאוד, זה כאילו מעניין אותי עכשיו שבאמת בתפילה כתובה, בתפילות המוכרות, תמיד יש מקום של הודיה, גם כשזה תפילות לבקשה מסוימת, תמיד ההודיה נכון, היא מאוד נוכחת. נכון, נכון. התבונה של הידע הזה של זימון מציאות, הוא קיים שם, נכון. נכון. וואי, זה נפלא, שני הדברים שאמרת. אני אתייחס אליהם. אני אגיד שזה התפתחותי. זאת אומרת, יש את השיר הנפלא הזה של מאיר אריאל, אדם צועק את שחסר לו, לא חסר לו, לא צועק. החוסר מייצר פנייה, וזה זה, זה המוטיבציה הנמוכה ביותר, אפשר להגיד, אולי גם הגבוהה ביותר, כי גם אצל אנשים שלא היו חושבים לפנות, ברגעים האלה פונים, אוקיי? אז יש שם משהו גדול. והשלב הבא, ככל שיותר טוב לי, זה שגם עולה רצון טבעי, כי אני רוצה לדבר בשבח הטבעיות, אני לא רוצה להביא את זה מהונדס, אוקיי? צריך להגיד תודה. לא, אני רוצה להרגיש את התודה עולה ממני, כמו שאת תיארת את זה, את הכרת הטוב, את הלא מובן מאליו, שהרבה פעמים קורה באמת כשמתבגרים במערכת יחסים עם ההורים שלנו, ואז אנחנו נהיים הורים, ואז אנחנו עוד יותר אומרים וואו לא מובן מאליו, אוקיי? אז הדבר הזה כהתפתחות טבעית הוא קשור לזה שככל שאני פחות חסרת אונים, כי אני גם יודעת מה האחריות שלי ואיפה אזורי הפעולה שאני עושה, אבל אני גם זוכרת אני, ואני גם מוגבלת ביכולות שלי, זאת אומרת, יש פה עוד משהו שעובד איתי, אז ההודיה תגיע ממילא, היא תגיע מעצמה. ואחד הדברים שמאוד משפיעים על זימון מציאות זה התודעה של המקור מבחינת מאיפה אני מגיעה, אם אני באה מחוסר, האם אני באה מאין או אני באה מיש. אני רוצה לזמן מציאות, אז זה נורא טריקי, כי אני בסופו של דבר רוצה ליצור משהו שכרגע אין אותו. אבל אם אני אבוא מהחוויה, אני מדברת עכשיו על החוויה, לא מדברת על מה אני מתכנתת, החוויה שלי בבטן, בגוף, בלב, היא חוויה של אין לי, יהיה מאוד קשה עד בלתי אפשרי ליצור את זה. אז איך אני יכולה לבוא בחוויית יש? הרי אין לי. ואחת הדרכים לשנות את זה, היא הקשר שאני יוצרת עם מה שכן יש לי. לא בנושא הזה, בנושאים אחרים. כי יש זה יש. אבל זה צריך להיות קשר של לב. זה לא רק הכרה שכלית. הלב צריך להתרגש כמו שאת תיארת את ההודיה הזאת.
אני רוצה להגיד תודה. זה לא מובן לי מאליו, זה לא מובן לי מאליו, זה שיש לי את זה, וזה שיש לי את זה, ויש לי את זה. אז לפעמים זה fake it till you make it, אבל אני אומרת, כמה שיותר מהר לראות מהלב, ולכן אני מציעה, אני ממש כזה פרקטית, פחות לעבוד עם כזה סט של דברים שאני מודה עליהם כל יום, אלא ממש, אני עושה את זה, ממש לשאול את עצמי, על מה הלב שלי מודה? על מה הלב שלי מודה עכשיו? לפעמים יהיו דברים מוזרים, דברים השכל בכלל לא יחשוב שעל זה אני מודה. אבל ברגע שזאת הודיה שבאה מהלב, יש לה כוח הרבה יותר חזק מבחינת מה שהיא מחוללת בתוך המערכת שלי ובתוך המציאות. מאשר שיש את זה בראש, אבל הלב והגוף לא מרגיש את זה, אוקיי? אז זה נכון וזה יפה, ש, שהתפילה יש בה גם, זה קשר, והקשר הזה יש בו גם את המקום של ההישענות, והמקום שלה להתפרק לתוכו, וגם את המקום שלה להודות ולהלל ולשמוח ביחד כזה. השאלה, אבל לפני רגע, מתי עושים מה? השאלה שקפצה לי בראש, שהיא מתבקשת לאור מה שאמרתי, אוי, יש לי blackout. איזה קטע. וזה קטע, אני לא כתבתי את השאלה הזאתי. גם אוקיי, את נפשית. תכף זה יגיע. תכף זה יגיע. וואי, אני חייבת עכשיו שזה יגיע. אז אני אמשיך רגע עם מה ששאלת. מתי עושים מה? יכולות להיות לזה שתי רמות, האחת היא תגובתית ואחת היא יוזמת, אוקיי? אז בעקבות מה שדיברנו פה יכול להיות שיתעורר הרצון ליזום, אבל רגע, אני קודם כל רוצה רגע לדבר על התגובה. זאת אומרת, קודם כל בבסיס, ואגיד שברגע שהאחריות בזימון המציאות נהייתה לי כבדה מדי על הכתפיים, ואני מרגישה את זה, וברגע שאני מרגישה את הרגשות האלה של הפחד, של החשש, של התסכול, לא, הנה זה חזר, תכף אני אגיד את זה, לא להישאר עם זה, מיד לקחת את זה לחדר של התפילה, מיד, מיד להגיד אוקיי, עכשיו אני זזה מהחדר של זימון המציאות, נגיד דמיין את זה כמו איזה חדר בקרה ענק עם מלא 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 כפתורים, רגע אני יוצאת ממנו ואני הולכת לחדר של הספה, אני מדמיינת אותו כזה בושיק, כזה לבן, מוזיקה, מסאז' ברגליים, מקום לשים את הראש, מישהי באה מלטפת אותי, אומרת לי, וואו, מתוקה, קשה, איך קשה שם, כדור הארץ, וואו, סחטן עליי, וואו, ואני בוכה, ואני יכולה לפרוק, ואני יכולה להגיד את כל מה שקשה לי, ואת כל מה שכואב לי, ואני יכולה לכתוב את זה, ואני יכולה לדבר את זה, וזה החדר של התפילה. וכן, אם גם תגיע לשם הודיה סבבה, זה חדר אותנטי, אוקיי? אז זה הראשון, זה הטיימינג הראשון, זה קודם כל לדעת לזהות ולא להישאר בחדר של הזימון מציאות והבקרה וללחוץ בכוח על הכפתורים, לא לעשות את זה, פשוט לא לעשות את זה, אוקיי? ואם רוצות ליזום, אז זה להגיד, אוקיי, אני מייחדת זמן לזה וזמן לזה. אפילו להגיד ממש זה כנגד זה, זאת אומרת, על כל אה, עצירה וזימון מציאות, איזושהי פעולה של זימון מציאות, אני גם עושה זמן של התבודדות ושל תפילה, וזה יכול להיות גם בכתב, יכול להיות גם בדיבור. אני כן חושבת שזה צריך לצאת, זה לא רק, בעיניי זה לא מדיטציה, זה לא צריך להישאר במחשבה, כי יש פה איזשהו אלמנט של יצירת קשר. עכשיו מה שחשבתי שהשאלה המתבקשת, זה אם אמרנו קודם שכל שיחה שמתחוללת בתוכי, סמויה או גלויה, בעצם יוצרת מציאות. אז מה את אומרת לנו להיות חסרי אונים, להיות מפחדים, לדבר על זה? וואו, זה מסוכן. לדבר את האכזבה, לדבר את הפחד, זה מסוכן, אני אצור את המציאות. אני אצור את זה בפה שלי עכשיו, שאני מדברת על זה. והרבה, באמת הרבה פעמים, רגע, אני אשמח שתגידי על זה משהו עוד רגע, כן, אני אשמח. הרבה פעמים
באמת כשאנשים, ככל שאנשים, גם אני, היה לי את זה, וגם אני רואה את זה מסביב, ככל שאנשים יותר לוקחים אחריות בקטע טוב ומנהיגים את עצמם, אז יש פחות מקום ופחות לגיטימציה למה שנקרא רגשות נמוכים, מחשבות שליליות, יש אפילו חרדה מזה. אני קוראת לזה חיוביות רעילה, זה לא עושה טוב, אוקיי? ומה שאני רוצה להגיד זה שיש חדר, בחדר הזה של הספא. הוא חדר כזה, יש עליו מיסוך תדרים. מה שקורה בו לא עובר, לא עובר, לא עובר. ממש אפשר לדמיין את זה כמו שבאים לחיבוק אצל אימא. ואפשר להגיד כל מיני דברים, מי שזכה לזה, לא כולם, אבל רק רגע בדמיון, כן, אפשר להגיד, או חיבוק אצל ההוא, אפשר להגיד כל מיני דברים, די, נמאס לי, קשה לי, זה, אבל זה לא נלקח ברצינות. זה לא נלקח ברצינות, כי זה ברור שכרגע אני פורקת. לעומת זאת, אם אני לא פורקת את זה באופן מודע, וזה נמצא שם במערכת, בסמוי, וזה פשוט עובד ועובד ועובד ועובד, לחישות כאלה, ארסיות כאלה, הן יותר יוצרות את המציאות השלילית, מאשר זה שאני פשוט אגיד, וואו, הבטן שלי מלאה, מלאה עכשיו בקושי, מלאה באתגר, מלאה בפחד, אני הולכת להגיד את זה, כי אני מנהיגה את עצמי, כי אני מנהיגה את המציאות שלי עכשיו, כי אני לא רוצה להסתובב עם זה בבטן. ואז העובדה שאותו תוכן שנקרא לו שלילי או נמוך, ואני אומרת נקרא לו כי אני לא רואה אותו ככזה בכלל, אוקיי? בעיניי זה פשוט, יש כזה ויש כזה והם שווים באיכות שלהם, אבל נגיד אני עוטפת אותו במעטפת הזאת שאני לקחתי עליו את האחריות ואני לקחתי את עצמי עכשיו לחדר של הספה, זה לא ייצור לי מציאות שלילית. ואני בדקתי את זה. כאילו, אני לא יודעת אם זה אמפירי. אני בדקתי, אני עובדת ככה. אני קוראת לזה כמו שיש גם חדר זעם, נכון? יש חדרי זעם שבאים ושוברים דברים, זה מותר. בחדר זעם מותר לשבור דברים. משלמים כסף והולכים לשבור כל מיני דברים. האם אני אסתובב בבית שלי ואני אשבור דברים? לא, זה לא מתאים. אז יש חדר, אם יש לי חדר למקום הזה, וזה לדעתי הגדולה באמת של הדבר הזה שנקרא התבודדות, המקום הזה של הדיבור המאוד אותנטי שמביא הכל, ולא פונה ככה, לא מסתכל לשמיים, אני קטנה ואני, הכל, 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 כמו בגובה העיניים כזה. אז אופיר, את רוצה להגיד מה שאמרת שזה מתחבר לך? כן, זה מעניין. קודם לא כל שומעים יש... אותך. אוי, רגע. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים אותי? עכשיו? כן, שומעים. כן. זה, קודם כל, זה מיד הקפיץ לי כזה את המסורת, מי שמכירה, של מעגלי לבנה, שבמולד לבנה באמת משחררים, ובלבנה מלאה זה זמן למניפסטיישן. ו, ומהמקום היותר כזה של הפרקטיס של מחזוריות, של לעבוד עם המחזורים של הרחם, אז אני באמת שמה לב לזה המון המון מחזורים, המון שנים, שבזמן הווסת אני מאוד, את אמרת נמוכים, ואז אמרת אני לא רוצה לקרוא להם ככה, אני קוראת לזה עמוקים. כי עומק זה באמת למטה, אבל יש בו משהו, אנחנו מבינים אותו כדבר שהוא חיובי גם. נכון, יפה. אז המקומות, אני מאוד במקומות עמוקים, ויש לי המון יכולת רפלקציה, ואני מרגישה מאוד מאוד מחוברת. עכשיו שאני מחברת את זה למה שאת אומרת, לאיזה כוח עליון. אצלי זה ללבנה, לאמא האדמה, אבל זה לא משנה, זה איזשהו כוח עליון שיש לו איזושהי שליטה חיצונית לי. מהמם, אמ, וההתמסרות הזו ל, לגוף, לאדמה, לכאב, לאבל, שמאוד מאוד נפוצה אצל המון נשים סביב הווסת. מהמם, ואז סביב הביוץ, שזה אצל הרבה נשים גם מסונכרן עם הלבנה המלאה, אז באמת
עולה פתאום הצורך הזה להגיד, אני יודעת ואני יכולה, ופתאום אנחנו מאוד מלאות ומכירות ביכולות שלנו, ובשני המקומות האלה אנחנו רואות בבהירות, אבל פה באמת יש איזה מקום של מה שאת הגדרת אותו כתפילה, והאוהל האדום הזכיר לי מאוד את החדר, את חדר החדר ספא. ריק הזה, זה בדיוק מה שזה. אז זה כאילו, זה נורא מעניין שבעצם במסורות הנשיות, גם סביב העולם וגם היותר עדכניות שמתחדשות היום סביב עבודה עם המחזור, ממש יש את מה שאת מתארת בצורה יזומה. פעמיים בחודש אנחנו מגיעות למקום, ובמקום הזה בפעם אחת הוא מאוד דומה למה שאת מתארת כאזור התפילה, ופעם אחת הוא מאוד דומה למה שאת מתארת כאזור זימון המציאות. וזה פשוט הרחם מלמדת, זאת אומרת, אנחנו אף פעם כן. אה, אה, ללמוד את זה מבחוץ, אם נקשיב פנימה זה קורה מעצמו. כן, כן. אני באמת, כשאני מסתכלת, אני עובדת הרבה מאוד עם גברים, וכשאני מסתכלת על הטיצ'ינג הזה, מה שאני הבאתי עכשיו פה, ויוצא לי גם להגיד אותו בקליניקה או בסדנאות שלי בצורה כזאת או אחרת, לא משנה, את ההיגיון הזה, או את התפיסה הזאת צריך גם את זה וגם את זה, אני רואה שזה מתקבל בצמא גדול. זאת אומרת שבאמת יש פה משהו שאת כרגע ממש מראה איך הוא נמצא, איך התבונה הזאת נמצאת בגוף של אישה ונמצאה לאורך כל השנים אצל נשים. ואני רוצה להגיד שכנראה ויכול להיות שבשלב שבו אנחנו נמצאים כרגע עם רמות הביצוע וההגשמה שהצלחנו להגיע אליהם, שוב אני מדברת על העולם המערבי, כן, נקרא לזה ככה, אנחנו לומדים עכשיו את הדבר הזה של העבודה, אנחנו לומדים אותו יותר ויותר, של העבודה עם הגליות של הקיום. כי מעגל השנה הוא מתנהג כמו רחם. יש לנו חצי שנה שהיא חשוכה יותר, חצי שנה שהיא קרה יותר, שהטבע נמצא בהתכנסות, ואז יש לנו חצי שנה מוארת, חצי שנה חמה, חצי שנה של פריצה. אוקיי? וגם אנחנו יכולים לראות את זה במחזורים עסקיים, אני ממש יכולה לראות, יש עסקים, יש להם מחזוריות, כלומר כל הסיפור הזה של גל ומחזוריות הוא משהו שקיים כל הזמן מסביבנו ואנחנו יוצרים לתוכו ועובדים איתו, ולכן אנחנו לא יכולים לעבוד רק עם כוח אחד, שהוא הכוח שמנסה להשתלט על הדבר הזה ולהכניס אותו לאיזה מסילה, אנחנו יכולים, זה עבד לנו תקופה, יש מחירים בהמשך הדרך, יש מחירים, היום זה גם, אני יכולה להגיד מעבודה עם בעלי עסקים, זה כבר לא עובד לאף אחד, כי המחירים לא רק של התוצאות, אלא גם של הנפש, ושל היכולת לעשות את זה לאורך זמן, כאילו יש משהו כבר שאומר, לא משותף עם זה פעולה, ואנשים באמת נמצאים בחוסר אונים, כי כל הכלים שלמדנו, של איך לעבוד, ואיך להגשים, ואיך ליצור, הם לא מספיקים. הם לא מספיקים כי נטשנו את כל האזור השני ואת היכולת לעבוד עם גם וגם. אז זה כזה, כן, מגניב. יופי, איזה כיף שהיית בלימוד הזה. אז בעצם אני ככה אוספת, ואז אני אשאיר ככה עוד כמה דקות אם יש עוד שאלות. ואני אוספת ואני אומרת, בעצם הקשר שלנו עם משהו מעבר, בין אם זה בתוכנו ובין אם זה מחוץ לנו, כדי לקבל את מה שאני רוצה, הוא חלק גם האוטומט שלנו וגם הפעולות היזומות והמודעות שלנו. ובעצם אני מציעה לעשות הפרדה בין האיכות של זימון מציאות והאיכות של תפילה, ובעצם לתת לכל אחת מהן את המקום, כשבאחת מהן התכלית והמטרה היא ליצור את מה שאני רוצה שיקרה באמצעות כל הכלים שיש לי, ובשנייה המטרה שלה היא להיות בקשר ולהישען ולהתמך ולהיות פחות עם האחריות עליי וקצת רגע להוריד את המטען וכמו לחזור הביתה להרים רגליים, שזה האיכות הזאת של התפילה, ושאנחנו צריכים בעצם את שתיהן גם כדי שיהיה לנו יותר כוח לעשות את הדרך וגם כדי שהדרך תהיה יותר בכיוון של מה שאנחנו רוצים ופחות שיהיה לנו את השימוש בכוח.
אז לתת מקום לכל אחת מהאיכויות האלה, זה ממש חשוב. קודם כל, רק בלזהות מה אני צריכה עכשיו, ולא ללכת אוטומטית רק למקום ש, שלוקח את האחריות ומיד עובר לזימון מציאות. ואני רוצה להגיד שיש גם הרבה אנשים שהאוטומט הוא ללכת למקום של התפילה והחוסר אונים. כאילו לא התייחסתי לזה, כאילו כולם ישר הולכים לזמן מציאות, ממש לא. ממש לא, ובעצם מה שאני מזמינה פה זה כל אחד לזהות רגע מה, מה יותר בפורטה אצלי, לאן אני יותר הולכת, אני יותר הולכת לקחת אחריות, סלש, גם הרבה פעמים זה בא עם אשמה, לחקור, לתכנת, לראות מה אפשר לעשות, לפעול, או שאני יותר הולכת לחוסר אונים, לשמיטה, להרפייה, להישענות, ולהגיד אוקיי, אז אני צריכה יותר את האיכות המשלימה, גם באופן יזום. נראה לי זהו מבחינתי. בואו תראו אם יש עוד משהו להוסיף או לשאול. יאללה, תודה, היה לי כיף לדבר על זה. תודה רבה, זה היה מקסים. ויש עוד אחד בחודש הבא, אני עוד לא יודעת מה יהיה הנושא, אני בדרך כלל קובעת את זה בתחילת חודש. stay tuned. אפשר לקבל עדכונים על הלימוד הזה בניוזלטר שלי, באתר, מי שלא רשום. וזהו, תודה רבה. תודה יש. רבה. ביי, להתראות. ביי ביי. להתראות.